מה זה נקרא ישמח ישראל בעושיו. ואנחנו נאמר, כמו נגיד שאתה יוצר כלי, נגיד שמנם יוצר כלי, אז האומן שמח בכלי שאותו הוא יצר. אז אתה אמור להגיע לחוויית מציאות כזאת, שכל המציאות אתה תחווה אותה כאילו אתה יוצר אותה. אוקיי? מה שאני בסופו של תהליך אומר, זה שאם עכשיו נגיד את בימאית של הסרט תום וג'רי, דוגמה, כי אני מאוד אוהב אותם, ו... למה אני מאוד אוהב אותם? כי הם כל הזמן ערבים, אבל הם אוהבים אחד את השני, שזה הכי יפה בעולם. אין דבר יפה מזה. זה בעצם כל הקונספט של המריבות, אבל זה בכלל אהבה. אז אם נגיד הבימאית של הסרט, ואת נגיד רואה שמתעללים בתום וג'רי, את מרוצה מזה. למה? כי זה ביטוי של הרצון שלך. אני רוצה שתום יסבול, אני רוצה שג'רי יסבול, אני רוצה את זה. אם את מספיק מתבוננת פנימה, את מצליחה להגיע למצב שבו כשאת מסתכלת על עצמך עם כאב ראש, זה לא שונה מאשר של דמות מצוירת בסרט מצויר השקל ראש. זה הרעיון. אבל זה נקרא ביטול, מה שנקרא. הבנו? זה נקרא אחדות, כאילו, שמתאחדת. מעל זה יש עוד דברים, אבל זה הבסיס. הוא לא שם בחבריה. בסדר, לא, אבל הבנת את... כל מה שטענתי בסוג, כמו שהרבון שנסכם, הנושא פשוט. הכאב הפיזי הוא לא באמת בעיה בכאב הפיזי. הוא בעיה בחוסר התאמה בין הרצון שלך לבין המציאות. ואם היית בהבנה אמיתית מי אתה ומה אתה ולמה אתה רוצה, היית מגיע לחוויית מציאות כזאת, שכאשר היית רואה כל דבר שקורה, היית חווה שזה ביטוי של רצונך. ואם זה ביטוי של רצונך, כי זה מה שנקרא ביטול מוחלט, מה שנקרא ביטול כל הרגשותיו, מה שנקרא, מי שזה, התפשטות הגשמיות, אוקיי? שכביכול אין לך. רבי נחמן אומר, בביטול כל הרגשותיו, שלא תרגיש שאתה קיים, כישות נפרדת, שאתה תגיד, אני תתכוון לאלוהים לראשון, למציאות, כאילו להוויה הראשונה. ואז אתה לא יכול להיות בהתנגדות עם העולם, כי זה אתה עושה את זה בכלל. אפשר להגיע לזה? ברור. הסברתי לך גם איך, אה? קודם כל זה הקו, זה ההבנה. כל מה שאת, בשורה התחתונה, ההתבוננות הפנימית משנה את התפיסה שלך, את עצמך, את הרצונות שלך, את התודעה שלך, ואז היא גם משנה את החוויה שלך. זה הפואנטה. אפשר שאלה? ברור. מתי הסברת לגבי אהבה עצמית, ומתי הסברת לגבי הרגשת שאתה צריך לאהוב את כל ההיבטים שבמציאות, לטוב שבו ואת הרע שבו, אולי אתה יכול להדגיש איך בן אדם יכול להתאהב באותם חלקים שהוא לא אוהב. זה בדיוק התשובה. בעצמו? בעצמו. זה פשוטה. יש פה כמה תשובות. קודם כל, אם אתה מסתכל מספיק פנימה, זה הכל נושא, בוא נלך איתך לסוף התהליך. בסוף התהליך, אם אתה מסתכל פנימה, אז אתה מזדהה עם הישות הראשונה, שעושה את הכל, ואז לא שייך שתגיד זה טוב זרע. מאוד פשוט. כן, אבל איך הוא משנה את התפיסה שלו לגבי אותם תמונות שהוא רגיל לראות שהם לא מוצא חן בעיניו, במרכאות? כשאתה אומר לא מוצא חן בעיניי, פירושו, אני לא רוצה את המציאות שלי, נכון? זאת אומרת, יש אותי, יש את המציאות ולא אין התאמה ביניהם. כן. ואם אתה היית חווה את עצמך שאתה זה אלוהים, אז לא שייך להגיד אני לא רוצה את המציאות. אני צודק או לא צודק? אבל יכול להיות שאתה זאת, אבל לא כל כך הבנתי את זה. אז עוד פעם, אני אסביר. כאשר אתה מסתכל על עצמך, אז אתה אומר, אני לא רוצה את המציאות שלי, אני לא אוהב את מה שאני חושב, לא אוהב את מה שאני מבין. לא, חלקים יש שלי. בסדר, חלקים. אוקיי. והם לא בשליטתך. אם אתה תבין שתסתכל פנימה, אתה תגיע למצב שאתה זה אלוהים, הראשון. כאילו זה כמו ישות בתוך חלום, שיורה מולה תמונה, ואם אני לא אוהבת את התמונה, אבל אם אתה מבין שאתה זה מי שחולם את החלום, אז אתה עכשיו רוצה שיהיה שם את התמונה. מה, אתה לא יכול לכעוס על זה, אתה רוצה את זה. ולמה, בוא נגיד, זה שבחר בשבילי את אותה נקודה, למה הוא בחר בדבר הזה? זו שאלה מאוד מעניינת. אתה שואל, אז למה אלוהים עושה דווקא את זה ולא אחר? זו שאלה מאוד מעניינת. אבל מבחינתך, אם אתה מבין שאתה רוצה את זה, הסתדרת. כעיקרון. קודם כל, אין אצלך התנגדות רצון. אין אצלך, אני רוצה במציאות אחרת, כי אני רוצה את המציאות. זאת אומרת, יותר להתייחס, לקבל את המציאות כפי שהיא. זה תוצאה. לקבל את המציאות כמו שהיא זה לא דרך, זה לא טוב. אני אתחיל לקבל את המציאות כמו שהיא, זה לא יעבוד לך. כולם ניסו ולא הצליחו. אם זה היה מצליח, לא היית בא לפה, כי שמעת את השיטה הזאת כבר קודם, היית מנסה לקבל את המציאות, ראית שזה לא עבד, אז באת. הנושא פשוט, הבנה.
אם אתה, למה שאני אקבל את המלצות כמו שהיא, אבל אני לא רוצה אותה. כי אני יודע שבחר אותה בשבילי, אבל למה שאני ארצה אותה? אבל למה שאני ארצה אותה, אבל לא מתאים לי. מה היא הגדולה שלי? אבל יש לי ברירה, להתלונן. או לשנות. זה לא ישנה את המציאות. לא, כי אם אתה יכול לשנות, אין שאלה בכלל. נכון? לא, אם אתה... אם הוא היה יכול לשנות, הוא לא היה שואל. הוא שואל מה לעשות אם אתה לא יכול לשנות. הוא היה משנה. הוא היה משנה. אם אתה יכול לשנות, אתה תשנה. אם אתה לא יכול לשנות, אם היית יכול לשנות, לא היית ב הרעיון הוא יותר מזה, שגם כאשר אתה יכול לשנות, שאתה תוכל, שאתה תשנה מתוך בחירה, לא מתוך שרע לך. אלוהים משנה את המציאות, לדוגמה, הוא עושה עכשיו את היד שלי פה, עכשיו את היד שלי פה. אז זה לא בגלל שרע לא איפה היד נמצאת. הוא משנה מסיבותיו שלו, שזה לא העניין עכשיו. אבל הוא לא משנה בגלל שרע לו. בן אדם שרע לו, משנה. למה הוא משנה? כי רע לו. אבל זה לא השלמות. אתה צריך לשנות מתוך מקום שטוב לך. גם אלוהים משנה, אבל זה אחרי שטוב לו. המציאות מתהווה מתוך מקום של אחדות, למרות שיש שינויים, אבל אף על פי כן בבסיס יש אחדות. זאת אומרת, אין שום סיבה שיהיה או שלא יהיה עולם. ואף על פי כן יש עולם. יש לנו במציאות כל הזמן שינויים, שזה בעצם מבטא תכליתיות, מטרה, להגיע לאיפשהו, כי אחרת לא היה משתנה. אבל אף על פי כן, מצד האלוהים, אין לו באמת מטרה, כי הוא לא באמת צריך את זה או לא צריך את זה. יש פה שני תהליכים בו זמנית. עכשיו, מה שאני בעצם בא להגיד, שאם אתה מצליח להזדהות עם התודעה הראשונה, אז אתה גם חווה כמוה את המציאות. שכאשר אתה עושה פעולה, זה לא מתוך שבאמת רע לי פה ואני רוצה לשנות, אלא שניהם טובים לי, שניהם אחד, ואף על פי כן אני רוצה לשנות. בדיוק כמו שאלוהים, הכל אחד ואף על פי כן הוא משנה. זאת אומרת, זה לא עניין של בוא אני אגיד שאני אוהב את הכל, זה לא עובד. ככה אתה הסברת? לא, אז זה מה שהבנת. הסברת, אוקיי, לא, זה לא עניין של תגיד, זה לא עניין של פעולה באופן אקטיבי. לא, אז כנראה שלא הבנתי אותך טוב, אבל הבנתי מההרצאה וגם מהספר שהבן אדם צריך לאהוב את הרע ואת הטוב, להבין את המציאות, לאהוב את מכלול המציאות. ואז, כפועל יוצא ממילא, הוא יאהב כל דבר שנמצא בו. ואז נשאלת השאלה, איך לא... אבל אני שואל איך. נכון? ואז ממילא, ואז אתה בא, ואז אני עונה לך, שאם תבין את המציאות, תאהב אותה. מה זאת אומרת אם אני אבין אותה? אם תבין מה הסיבה שלה, של כל התהליכים, שזה בעצם הכוח הראשון, תקרא לו אלוהים, איך שאתה רוצה... אבל זה עדיין לא מביא אותי לאהבה. אני מביא... אז אני מסביר לך. לא, אתה לא מביא. השאלה אם אתה גם חווה את זה. עכשיו אני מישהו זורק עליך אבן, אתה מבין שזה אלוהים עשה? נניח שכן. לא נניח. טוב, אם נניח שכן, וזה יהיה לך 24 שעות ביממה, וכשאתה תגיד אני רוצה, אתה תמיד שזה אלוהים רוצה, וכשאתה תגיד אני, אתה תמיד שזה אלוהים רוצה שאתה תגיד אני, זה יביא אותך לחוויה שבעצם אתה רוצה את כל המציאות, ואז נפטר, ואז נפטר. כמו שאתה רוצה לשאול זה בעצם, למה רציתי שיזרקו עליי אבן? למה הבאתי את החוויה הזאת לך? אתה צריך לנסות להבין למה דברים קורים. למה? אז זה מה שאני אומר. לא למה אתה הבאת את זה, למה זה קרה? לא, כן, זה לא משנה. למה זרקו עליי אבן? כן, דוגמה, דוגמה. כן. אז קודם כל תגיע להבנה שזרקו עליך אבן, לא כי מישהו שונא אותך, אלא כי עכשיו אלוהים רצה שזרקו עליך אבן. אוקיי. לא, לא. אתה מרגיש את זה? כן. עכשיו מישהו מקלל אותך, נותן לך כף, לא אכפת לך? אתה אומר, זה אלוהים רצה. תראה, אתה באמת מרגיש את זה? אני בדרך כלל שואל את השאלה, למה זה קרה? למה אלוהים או עצמי הגבוה שלי זימן לי את החוויה הזאת? מה יש לי ללמוד? אבל מבחינתך כל הדבר, עכשיו שאתה רוצה משהו, אתה מבחינתך יש לך בחירה חופשית? לא. על שום דבר? לא. אין, הגעת לתכלית הזה? לא, הגעתי לידי הבנה שמהות יותר גבוהה מכוונת אותי ובוחרת בשבילי, ויש לי איזושהי תחושה שאני בחרתי, אבל ברמה המהותית משהו יותר גבוה, כמו שאתה אמרת בהקשר שלה, שזה עשתה את הבחירה. עכשיו, אתה מבין שאתה אומר... כשאתה עכשיו מדבר על עצמך, וכשאתה מדבר נגיד על המנורה למעלה, מבחינתך אתה חווה שאתה מדבר על דבר דומה? זאת אומרת, לא, לא, מה זאת אומרת? זה מנורה וזה אני בן אדם, זה מנורה בסך הכל. מה אתה חווה? הפרדה או אותו דבר? יש איזשהו מכנה משותף. לא, מה אתה חווה? כשאתה עכשיו מדבר על עצמך, אתה חווה משהו אחד. אם עכשיו תדבר על מישהו אחר, אתה תחווה אותו דבר? מבחינתך אתה מדבר... אתן לך דוגמה, נגיד שעכשיו אתה מדבר על הכיסא. אתה חווה כיסא, עכשיו אתה מדבר על השולחן, אתה חווה שולחן, נכון? זה אותו דבר, כיסא, שולחן, זה אותו דבר, היינו אך, נכון? אבל כשאתה מדבר על עצמך, או על... נגיד שעכשיו מישהו יחתוך את הכיסא, ותגיד, אה, תראה, חותכים כיסא. ועכשיו מישהו יגיד, יחתוך אותך, תגיד, אה, חותכים אותי, אתה תרגיש אותו דבר? לא. לא, למה לא? אבל זה אותו דבר. לא,
יש עדיין... כי אתה לא באמת חווה את זה, זה מה שאני בא לומר. כן, אני לא חווה... אני לא חווה החיוב שלה. אתה כבר החלטת שאי אפשר? איך אתה יודע שאי אפשר? זה הטבע, הביא אותנו למצב הזה, כמו בעלי חיים, שמגיבים לכל דבר שקורה סביבנו. קודם כל, אל תגיד אי אפשר. מאיפה אתה יודע שאי אפשר? אז אני אשאל לך, אתה אומר שכן אפשר? כן. אתה אומר שיש כאלה שהם במצב הזה? כן. אם אני אתראה שני אנשים, תוכל להגיד זה ככה, זה כזה וזה לא כזה? רק אם הם ידברו. אם הם יפתחו את הפה, לא, אם הם יפתחו את הפה והסבירו משהו, אני אוכל לדעת. חוץ מה שאתה עצמך אין אפשרות לדעת. יכול להיות שאתה גם כן. עוד שבאת להתעלל בי. אני אומר לך דוגה, אני יכול לבוא להרצאה של מישהו, שואל אותו שאלות בנאליות, ואני יודע כבר את התשובות וכו' וכו'. אי אפשר לדעת, זה הכל פונקציה של שכל, של הבנה, זה לא עניין חיצוני. דרך גם אני, אם יחתכו את השולחן או אותי, יהיה אצלי הבדל. לא יהיה? יהיה, ברור שיהיה הבדל. כן, אבל תבין, אבל יש... אתה רוצה שנשאף לזה, אתה לא אומר שנגיע לזה, ואולי לא נגיע לזה. ברור שתגיע לזה, אני רוצה שתגיע לזה. פה, בעולם הזה, בגוף, הגשמי. אז רגע, אז יש הבדל או אין? לא אמרתי שלא יודעת, אמרתי שכרגע אני ארגיש הבדל. למה כרגע כן? אני אסביר לך. עכשיו את הפלאפון שלי? בעיקרון, רק כדי שנראה שעה. כמה זמן זה? אנחנו נעשה הפסקה עוד חצי שעה ואחר כך נמשוך עוד. איך קוראים לזה? הנושא פשוט, בעולם הפרקטי שלנו, בהתנהלות הפרקטית, אם הייתי בתודעה הזאת, נגיד, לא הייתי בכלל בא להרצאה היום. כי אם באמת הייתי חווה שהכל אחד, לא הייתי בכלל מדבר איתך עכשיו. כאילו, מה, למה לי לשנות אותך? כאילו, מה, מה זה, כאילו, אתה בכלל אין רצון, אין תודעה, אני לא אוכל, לא שותה, וכאילו, אין כלום. הקטע הוא שיש כמה פרספקטיבות. יש את הפרספקטיבה הפנימית ואת הפרספקטיבה החיצונית. אותו דבר לגבי הנושא של אלוהים. כשאני אומר שיש שני אלוהים, אם מישהו שמע את זה באתר, אני אסביר למה אני מתכוון. שני אלוהים, הכוונה, שיש תפיסות שונות של אלוהים. זה הכוונה שיש שני אלוהים. אם זה מעניין מישהו, אז רבי נחמן אומר שבעולם הבא יחזרו בתשובה על זה שתפסו את אלוהים בצורה מעוותת בעולם הזה. מה הכוונה? הכוונה שיש, או נגיד מי שרוצה קצת קבלה, יש דבר שנקרא שכינה פנימית ושכינה חיצונית. יש אני ואנוכי, שיש שתי בחינות, כאילו גם בתוך אלוהים, נגיד הקדוש ברוך הוא והשכינה, יש כמה פרספקטיבות. יש את, איך הוא מתגלה, יש ממלא כל אלמין, מסובב כל אלמין, יש כל מיני בחינות. מה הכוונה? הכוונה פשוטה. כלפי חוץ, אלוהים מתגלה אלינו כישות שמשנה דברים כל הזמן. הוא ברא עולם, הוא בורא עולם, הוא כל רגע מחליף את המצבים בתוך הזמן, בתוך המקום וכו' וכו', אוקיי? אבל בתוכו אבל אין אצלו שינוי. עכשיו, כרגע אצל אלוהים אין שינוי ויש שינוי בו זמנית, כרגע. עכשיו, מישהו רוצה שאני אחליף את המילה אלוהים למשהו אחר? בוא נחליף אותה למשהו אחר, אוקיי? נגיד אין אלוהים, בסדר? יש לנו חדר, יש לנו מצבים, יש לנו דברים. אבל כרגע המקום הזה כולו, למרות שהוא נפרד אחד מהשני, למרות שהצד הזה נפרד מהצד הזה, ומחר נפרד מאתמול, אף על פי כן כרגע, הם בו זמנית גם ישות אחת. מה זאת אומרת? מישהו מבין מה אני אומר? מבחינה פיזיקלית, אם כרגע אנחנו נבדוק, מה זה כיסא אטומים? מה זה זה? נרד פנימה, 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 אטום אלקטרוני, בלה, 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 בלה. אז בסוף נגיע לזה שכל דבר הוא עשוי ממקום ומזמן. בסדר? כל דבר בסוף עשוי ממקום ומזמן, ובסופו של דבר נגיע להבנה שהמקום והזמן הם בכלל עשויים משום מקום וזמן. לפני מפץ הגדול, לפני בריאת העולם, היה מה היה? כלום, נכון? מסכימים על הנושא הזה? לפני בריאת העולם, סלש המפץ הגדול, מה היה? כלום. ממה נהיה הכל? מכלום. מה זה אומר? שממה זה עשוי? מכלום. מה זה עשוי? מכלום. בסדר? זה האמת. זה אנרגיה דחוסה. לא, בסדר, לא אכפת לי. מבחינתי היא ללא מקום וללא זמן. נכון? אנחנו מסכימים? לפני ההתהוות של העולם לא היה מקום וזמן. אנחנו מסכימים על הנושא הזה? כן, אם אנחנו טוענים שהעולם, שהמקום והזמן מתהווים, אז זה אומר שמתהווים אין מקום וזמן. מה זה בעצם אומר פרקטית? זה אומר שכרגע המציאות שלנו עשויה מאין מקום וזמן, שבעברית פשוטה קוראים לזה כלום. מה אני בעצם בא לומר? שיש כמה פרספקטיבות. יש את הפרספקטיבה הפנימית והפרספקטיבה החיצונית. הפרספקטיבה הפנימית, הכל אחד. אין שום שינוי, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחר הבריאה וכו'.
הפרספקטיבה החיצונית יש שינויים, לכן ברמה פרקטית, ביום יום, האדם כן חי ב... אתה יכול למשתות את זה. לכן ברמה הפרקטית, ביום יום, האדם כן חי בעולם של שינויים, הוא כן אוכל, שותה, יש טוב ורע, אבל ברמה הפנימית, הכי פנימית, אין הבדל בין...